נחכה עוד 2-3 דקות כי אנשים נכנסים. ערב טוב, שלום לכולם. אנחנו מתחילים את החלק השני של של האירוע הזכרה של ראש הישיבה, כי המשכנו מה שהיה בבית המדרש. יש איזשהו שינוי קטן, הרב ליאור זיו החליף לתפוס את מקומו של הרב שמשוני. אז הרב ליאור, בבקשה. טוב, שלום לכולם, ברשות רמי, בני משפחת הרב, בוגרי הישיבה, תלמידי הישיבה, תושבי השכונה, מכובדיי כולם. דומה שהיה ראוי לפתוח מושב זה בתפילת הנני אני ממעש. מה אני, מה חיי? או כלשון שלמה המלך, כי מי האדם שיבוא אחרי המלך. ומן מלכי רבנן. אבל אין מסרבים לגדול, ומשנתבקשתי לפתוח מושב זה, העוסק ביצירתו התורנית של הרב שטרם פורסמה, בהמשך מפעל הכתיבה, נעניתי. אקדים ואומר שאני משמש פה כפה ושליח ציבור לתלמידי הרב העוסקים בתורתו, פוגעים בהגותו ומנסים ללכת בדרכיו. שכן, מושב זה הוא בעיקרו מושב בשיתוף עם עמותת שיח נחום, העמותה להנחלת תורת הרב. הרב שמשוני, שהוא אחד ממייסדיה, ביקש ממני להחליפו, אז אפתח. וברשותכם כעת נעבור לעיקרם של דברים. חסרונו של הרב הוא ענק, חיסרון זועק, באמת מי ייתן לנו תמורתו. בימי השבעה, בוגר המחזור השני של הישיבה, רב יהודה שנייבייס, שיתף את כולם בסוד שלנו, בסוד של בוגרי ישיבת ברכת משה, והוא, שלנו יש את הרב רבינוביץ'. ואכן, היינו מסתובבים בגאווה סמויה שהרב הוא הרב שלנו, ממנו נחצבנו. הרב היה איש אשכולות, איש שהכל בו, שיחותיו, שיעוריו, מאמריו, ספריו, מעידים על ריבוי פניו ועל רוחב דעתו. הרב דרש מעצמו ודרש מאיתנו תלמידיו. הרב דרש מעצמו, הוא נוהג היה לקום ב5:30 בכל בוקר, לא לנוח מנוחת צהריים, ולעסוק בתורה בהתמדה מדהימה, ובמקביל להישמע ולהקשיב לצורכי הזולת. דרש מאיתנו תלמידיו לחשוב, לדייק, להיות יסודיים, לקיים ברור מעמיק של הדברים אותם אנו לומדים, ולחתור להבנה ברורה. אך מעל הכל, להיות מנש, להיות בני אדם. מן המפורסמות, כשהיית פונה לרב, היה הרב מבקש את הבנתך ודעתך. לאחר שמע את דבריך, היה מאיר נקודה נוספת, מציג זווית שלא חשבת עליה. זווית ייחודית, מיוחדת. תמיד הפתרון היה מבריק, אבל פשוט. יצירתי, אבל ברור. ברור כל כך, עד שהתפלאת איך לא חשבת עליו לבד. והכל נעשה מתוך הערת פנים גדולה. אך כזכור, בל נטעה. הערת פניו ונעימותו לא עמדו במקום האמת. כשהייתה סטייה מן האמת, היה כאש בוערת. זכורה אני פעם אחת, בזמן שקראתי לפניו במורה, הרים קולו ואמר, כבודו לא שם לב למה שהוא קורא, ואני לא ידעתי את נפשי. אנה הולך רפתי. אני כבודו, אליי פונה הרב בגוף שלישי, אך כך הרב התנהל. כשהיה דבר חורג מן האמת, היה מאיר עליו בתוקף לגופם של דברים, ולא חלילה לגופו של אומרם. כמה פשטות, כמה ענווה, כמה מאור פנים,
כמה נעימות, כמה חום וכמה אהבה היו אצל הרב. עולמות שונים מצאנו אצל הרב. להתייחס לכולם לא נוכל. בפנים שונות נגלה עלינו, כקורא תהילים וכמתפלל, כדרשן וכפוסק, כמאדיר וכמפרש הרמב״ם, ועוד הצגים נוספים. כתלמידי הרב קיבלנו על עצמנו בעמותת שיח נחום את המשימה הגדולה והמורכבת להשמיע את קולו של הרב, להמשיך לשמוע ולהשמיע את קולה של תורה יוצאת מגרונו. הערב בישיבה נחשפנו לעולם הדרשות החדשות שיצאו בספר נר לנתיבתי, נר נחום רבינוביץ' כמובן. וכעת נקבל הצצה לעולם הפסקים ולעולם הפרשנות. תחומים שונים של דת וחלקים שונים בתורה. ובכולם פשוטה ידו. מעולם הפרשנות ובעיקר מפרשנות הרמב״ם, אנו זוכרים את ההתרגשות הגדולה שפרפרה בחללו של אולם בית המדרש, כאשר אחת לשנה וחצי, שנתיים, היה מגיח לעולם קרח חדש של יד פשוטה. הוא מונח עוד לפני צאתו בקלסרים על הבימה להגעת התלמידים. עיניהם של תלמידי חכמים גדולים אורו, למראה הספרים והחידושים. ומאז אין כמעט צורב שלא משתמש בספרות עזר חשובה זו להבנת דברי הנשר הגדול. מפעל חיים מבורך זה של הרב זוכה ברוך השם להמשך. אמנם אין הביאורים משל הרב, והטעם שונה במעט, בפרט לעניני טעם, אחריו התווה את דרך הפרשנות לרמב״ם, אותה למד מהרמב״ם עצמו ואין כאן מקום להאריך, והנחיל לנו, תלמידיו, את הדרך הזו, דרך הפרשנות של הרמב״ם. כעת ברוך השם, יושבים שני צוותים של תלמידי חכמים הנאמנים לשיטתו הלמדנית של הרב, ומבארים את הרמב״ם על פי עקרונות הפרשנות של יד פשוטה, להלכות מעשר שני, ובכך בעזרת השם יושלם ספר זרעים, ובמקביל עובדים גם על ספר קדושה. על עבודה זו נשמע בהמשך מפי הרב שלומי אלדר. מעולם הפסקים והפסיקה, אנו זוכרים בהרגה את פסיקת ההלכה של הרב, שאינו אחת מצויה בספר, בעיון מעמיק ובקיאות עצומה, ואינו השנייה מתבוננת במציאות, בראייה חדה וצלולה, בהבנה מדויקת של כל הנתונים ושל כל הפרטים. פסקים של הרב בעניינים שונים בעברית ובאנגלית נמצאו בעזבונו, דברים שכתב וחלקם אף פרסם בבבות שונות. הם נאספים כעת על ידי תלמידו הרב אלי רייף, שערך את ספר רשות הראשון, שיח נחום חלק א', ובעזרת השם יראו אור, כחלק ב' ושוט זה. בעזרת השם נשמע עליהם בהמשך מפי הרב אלי, שכבר בבית המדרש קרא וביקש לכל מי שיש לו תשובות בכתב של הרב, שישלח לו, כדי שנוכל באמת לאסוף כמה שיותר חומרים מהרב עצמו כמובן. מעולם הדרשות, כולנו, או רובנו, זוכרים את דרשות הרב. דרשות שחלקן הושמעו ברדיו בערוץ 7 ושודרו מהאונייה ששידרה מחוץ למים הטריטוריאליים של ארצנו, חלקם בחגים, במועדים, וחלקם באירועים שונים. עליהם מצטרפות הדרשות שקולן עדיין מתהלך בחלל בית המדרש, דרשות ליל שבת. מקוריותם, חדשנותם בהבנת המקראות, והקריאות החדשות שבהם זכורות לכולנו. אין בוגר שלא זוכר את האקטואליה העולה מתוכם, ואת השאגות, שאגות ממש, שהיה הרב קורא מנהמת ליבו, תוך שהוא מזמין אותנו לקחת את, על החיים אחריות אישית, שנובעת מכוח הבחירה החופשית שמונחת לפתחנו. תוך שהוא מבאר מהו אתגר הרובץ לפתחנו ומחכה רק לנו. ממנו שמענו את דרשת רבו הרב הירשבורג, על מי המבול שנקראים מי נוח, על שמו של נוח, מפני שדאג רק לעצמו ולא הרב לחברה. ממנו למדנו כיצד לתת מקום לרגש, אך להיות מכוון על ידי השכל, כי יעקב אבינו שהיה קורא את שמה בזמן שפגש את יוסף. ממנו הבנו את דברי הקוצקר, שאפשר להתנוענע בזמן הלימוד ובזמן התפילה, אך עדיין לעמוד מרחוק, אם לא נפעיל את שכלנו, אם לא נאמץ את מחשבתנו, ואם לא נברר בעצמנו את הדברים בצורה היסודית והעמוקה ביותר. ממנו הפנמנו את חסד השם הגדול שנגלה עלינו בקום המדינה, ושוב השם שיבת ציון לעינינו כאן, בערים שלפנינו, שהיו מדבר וצייה, ועתה הם פורחים, הפרוכת המפורסמת, עליה אותה הזכיר גם הרב אלי. רעיונות יסוד אלו ורבים שכמותם, מוגשים לפנינו בספר הדרשות נר לנתיבתי, עליו שמענו בבית המדרש.
לסיום, הרשו לי לספר סיפור. סיפור על אהבת הרב, אשר גם מכוחה ואולי בעיקר מתוכה, מפעלו אדיר ממשיך. אגב, כאן אולי המקום לפנות, לקרוא למארגנים של ההזכרה ולייעד מושב גם למעשיות, גם לזיכרונות, גם להנהגות של הרב. אלו דברים שתמיד יש להם מקום, ותמיד יש להם את החן המיוחד שלהם, וממנו, מהם אנחנו יכולים לשאוב הרבה. נחזור לסיפור קטן על אהבה. באחת ההזדמנויות, אחד מבוגרי הישיבה המלמד בישיבה התיכונית כאן, ליווה את הרב מישיבה לביתו. בדרך הזדמנה בדרכם חבורת ילדים שהיו באמצע פעולה. אמצע פעולה בתנועת הנוער. מטרתם הייתה לראיין אנשים ברחוב על נושאים שונים. הם שעטו בריצה לעבר הרב. אך משזהו שמדובר ברב, פנו לאחוריהם בעירת כבוד. כל בני החבורה נהגו כך. פרט לאחד, שלא שם לב שמדובר ברב, או שהוא לא הכיר את הרב. כשהגיע לרב, פנה אליו ואמר לו, איזו תוכנית טלוויזיה אתה אוהב? השיב לו הרב בחיוך, אני אוהב אותך. שוב שאל הילד, לא הבנת, איזו תוכנית אתה אוהב? השיב לו הרב בנעימות, אני אוהב אותך. הילד התעקש, המשיך בשלו, ובפעם השלישית, כדבק במשימתו, אמר לרב, לא הבנת, איזו תוכנית טלוויזיה אתה אוהב? השיב לו הרב שכולו מחוייך, אני אוהב אותך. כמה פשוט, כמה נקי, כמה מתוק, כמה אותנטי, אבל בעיקר כמה אהבה. דומה שלון השב נכנס הרב ליום הכיפורים, ליום הקדוש, ליום האדיר בימי שנה, ופותח את כל נדרי בקריאה לאהבת ישראל, ואהבת לרעך כמוך. ואני אוהב אותך. כשניחמנו את המשפחה, אמרתי לשונצי, שושנה, ביתו של הרב, אין לי רב. ענתה לי שושנה, אבל אבא היה אומר שאתה צריך להיות הרב של עצמך. עניתי לה מה שעניתי. כמה נכון וכמה צדקה. כעת שאנו עוברים לעשייתם כתלמידי הרב, אנו ממשיכים את דרכו בהפצת תורתו. עלינו להתחזק כולנו באהבת השם תמימה, בתיקון הגוף, תיקון הנפש, לזכות לחיות חיי תורה מלאים. כמה מחייב להיות תלמיד של הרב? היא רצון שנזכה להיות ראויים. מן השמיים יסייעו ונזכה לראות בגאולתם ונחמתם של ישראל, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן. תודה רבה לרב ליאור על הדברים. אני חושש שאלי רייף, הרב אלי רייף שהיה בישיבה, הוא עוד דיבר בישיבה, הוא עוד לא הגיע לבית, ככה נראה לי שהוא עוד לא התחבר, אז הרב שלומי, נראה לי שנבקש ממך להקדים, לשנות מעט את הסדר. בכבוד. בסדר. אז תודה, יישר כוח. אני שמח להיות פה היום, וזו באמת זכות גדולה לקחת חלק במפעל, דיברו על זה, על כל המפעלים שנעשים להמשיך את דרכו ותורתו של הרב. אנחנו בתור תלמידיו, אני אומר שאני לא יכול להגיד שאני תלמידו, כי זה אולי הוא היה צריך להגיד או צריך לזכות להגיד כזה דבר. אני יכול להגיד שהוא היה רבי המובהק, זה אני ודאי יכול להגיד. ועם הרב שלה דיבר היום על זה שבמרכז יש הרב, זה במשמעות של הרב קוק, ואצל הרב ליכטנשטיין, אני גם מכיר את אלה שהרב אצלם זה הרב סולובייצ'יק, אז אצלי הרב באופן מובהק זה הרב רבינוביץ'. אז באמת ברשות הרבנים כאן, המשפחה, חברי העמותה וכל תלמידי הרב ומוקירי זכרו, אנחנו זכינו לעבוד בפרויקט הגדול של יד פשוטה. אני רוצה להתחיל דווקא בסיפור על עזות שהייתה בי בתור נער צעיר, שהגעתי בשיעור א' לישיבה, באותה שנה יצא כרך יד פשוטה על הלכות שבת, לפני אילו שנים. ואני מאוד התרגשתי שיש לי ראש ישיבה שכותב פירוש על הרמב״ם, ואמרתי, כן, זה ממש זכות גדולה, אבל אני רואה שהרב הוציא בינתיים רק פירוש על ספר מדע ואהבה, ועכשיו יד פשוטה על הלכות
שבת, ולרבם יש 14 כרכים, והרב, זאת אומרת, מגילי הצעיר, היה נראה לי לא כל כך צעיר, וניגשתי לרב בעזות של בחור בשיעור א', ושאלתי אותו, מה התוכנית? יש פה חיבור גדול, ולמה לא מתקדמים יותר מהר? משהו כזה. ולשמחתנו, הרב הוציא את הפירוש על עוד הרבה פרקים, ולשמחתי גם זכיתי באמת זכות עצומה להיות, להימנות על הצוות שעבד אותו ושימש אותו בספר נזקים, וזה באמת זכות גדולה לעמוד כאן, הרב חסר לכולנו בבהירות שלו, וכמובן חבל על הכרכים שהרב לא הספיק לפרש. אני בעצמי התמניתי לפני כמה חודשים לרב קהילה, וכמו שדיברו היום, זה גם היה מקצוע, וגם רבני הקהילה שהם תלמידי הרב זכו להדרכה מיוחדת שלצערי לא זכיתי, אז הרב באמת חסר לנו. וכאן נגיד, בניגוד לשני הספרים שעליהם דיברו, על התשובות הנוספות שהולכות לצאת ועל הדרשות, ששם יש לנו את הדברים שהרב אמר או כתב, אז כאן לצערנו אין לנו עוד טיוטות, אבל הרב סלל דרך ייחודית בפרשנות, שכבר גם דיברו עליה היום במושב הראשון, והתלמידים שהוא הכשיר ולימד ועבדו איתו, אנחנו מרגישים שזה משהו שראוי וצריך להמשיך, כמובן שאנחנו, אין לנו יומרה להגיע לרמה של הרב ולעשות את זה ברוחב הידיעות שלו, ובבהירות של ההבנה שלו, אבל הייחודיות של החיבור והדרך שהוא הנחיל, אנחנו רואים חשיבות להמשיך את הפירוש הזה גם על הכרכים האחרים. אז במסגרת הזאת, אני התחלתי לעבוד על הלכות מעשר שני, כחלק מהשלמת ספר זרעים, שהוא הספר האחרון שהרב עבד עליו, ביחד איתי עובד זק מילנצ'יק, תלמיד של הרב, גם תלמיד קרוב שלמד את רחב, ובעבודה משותפת, ליבון משותף של הסוגיות, אנחנו עובדים על זה כבר חצי שנה, אנחנו כבר, ברוך השם, כתבנו כמעט 4 פרקים, ואנחנו בעזרת השם ממשיכים. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על דרך העבודה שלנו, כפרויקט שבעצם ממשיך את דרכי הפרשנות של הרב, ולתת דוגמה אחת, להיכנס להלכה אחת שבה באמת השתמשנו בזה באופן ישיר, שיכולה להדגים את זה. אז אנחנו באמת מנסים, כמובן לא כותבים כאן פירוש שלנו, אנחנו כותבים פירוש שהוא המשך של הפירוש של הרב. ולכן יש כמה דגשים שאנחנו שמים דגש עליהם בעבודה שלנו, על מנת שהחיבור ישקף באופן נאמן, או אופן הפירוש, ישקף באופן נאמן את הדרך של הרב. ואני אמנה כמה דברים. באופן הישיר ביותר, בהלכות שהרב פירש במקום אחר, או שהוא פירש סוגיות שנוגעות לזה במקום אחר, אנחנו יודעים שלפעמים הלכות מסוימות קשורות להלכות אחרות ביד החזקה, ושל הרב כבר יש פירוש עליהם, אז כמובן אנחנו נשתדל, נפנה לדברים שלו ונשתדל מאוד להמשיך את אותו קו שהוא פירש ואת אותו כיוון גם בהלכה שאנחנו עובדים עליה. במובן הקצת יותר רחב, אז נבאר את הדברים על פי השיטות והעקרונות של הרב שהוא קבע בעיקר במאמרים שלו שנאספו בספר עיוני במשנתו של הרמב״ם, שבהם הוא עומד על כל מיני עקרונות הלכתיים, פרשניים, בעיקר בסיווג של ההלכות ועוד תחומים, וכמובן נלך לפי שיטותיו, ודוגמה אחת לזה אני אתן היום. דבר שלישי, הסתמכות עד כמה שניתן על המקורות שעמדו לפני הרמב״ם, כן, עמדו על זה הרב הרוסי, זה כדרכו של הרב, ספרות חז"ל, מדרשי ההלכה, ספרות הגאונים והראשונים שהם מבית הרמב״ם או בית מדרשו של הרמב״ם, או קרובים לבית מדרשו של הרמב״ם, וגם ללכת בעקבות האופנים שהרב היה עושה בהם שימוש במקורות. כמובן דיוק בלשון הרמב״ם, בלשון הזהב, ברמזים שהוא נותן בלשונות שלו, בסדר הדברים שהוא נוקט, כמו שהרב לימד אותנו לעשות. פרשנות הרמב״ם על פי הרמב״ם, מתוך התבוננות בכל כתביו של הרמב״ם, בפירוש המשניות, כמובן במקומות אחרים במשנה תורה, בפירוש המשניות, במורה נבוכים, בתשובות, באגרות, בכל החיבורים.
וסגנון הכתיבה, שכמו שנאמר, הוא מתרחק מפלפולים, מקושיות בתירוצים וחידושים מופגנים, נקרא לזה ככה, ומנסה להבהיר את הדברים בצורה ישירה מהמקורות עד כמה שאפשר, ובצורה בהירה וברורה. ואני תמיד אומר, היה מרגלה בפומי של הרב בהרבה פירושים שהוא כתב, שהוא כתב לולי דה מסטפינה, היה פותח פירושים מסוימים במילים האלה, אז אני מכריז, מסטפינה ומסטפינה, שאני ניגש לפרויקט כזה, וזה אחריות גדולה וזכות גדולה, אבל כמו שאמרו, הרב תמיד היה אומר, מה אתה חושב? והרב היה נותן לנו את האחריות להמשיך ולכוון דרכה של תורה, ואנחנו באמת מתפללים שנוציא דבר מתוקן מתחת ידינו, וחס ושלום לא תבוא תקלה לידינו, ושהדברים יהיו נאמנים לדרכו של הרב. אז אני עכשיו אתן דוגמה אחת, אני אולי אשתף את המקורות. אז אני רוצה לעסוק בפרק ג' הלכה א' בהלכות מעשר שני. והרמב"ם כותב כך, האוכל מעשר שני בטומאה לוקה, שנאמר ולא ביארתי ממנו בטמא. בין שהמעשר טמא והאוכל טהור, בין שהמעשר טהור והאוכל טמא. והוא שיוכלנו בירושלים קודם שיפדה. שאינו לוקה על אכילתו בטומאה, אלא במקום אכילתו. אבל אם אכלו בטומאה חוץ לירושלים, מקין אותו מכת מרדות. זה אפילו להדליק בו את הנר אחר שנטמא אסור עד שיפדה, שנאמר לו ביארתי ממנו בטמא. אז הרמב"ם מביא פה שתי הלכות. ההלכה הראשונה היא האיסור לאכול מעשר שני בטומאה, השנייה היא לבאר, להדליק בו את הנר. שתיהן נלמדות מהפסוק ולא ביארתי ממנו בטמא, ובהלכה הראשונה הוא כותב שלוקה על זה, ההלכה השנייה הוא כותב רק אסור עד שיפדה. כמובן שאנחנו יודעים שמעשר שני אפשר לפדות אותו בכסף, ומעשר שני שנטמע אפשר לפדות אותו אפילו בירושלים, אז אחרי שהוא נטמע הקדושה שלו התחללה ובטלה ממנו, ולכן אז לא חלים עליו איסורים כי הוא חולין, אבל לפני שהוא נפדה, מעשר שני נקרא קודש, והאוכלו בטומאה לוקה, להדליק בו את הנר אסור, לא כתוב שלוקה, ולגבי אכילה בטומאה, הרמב״ם מביא פה שתי הלכות, אחת שזה בין שהמעשר טמא והאוכל טהור, בין שהמעשר טהור והאוכל טמא. בשני המקרים האלה הוא לוקה, וגם שהמלכות הן רק אם אכל אותו בירושלים, ולא אם אכל אותו חוץ לירושלים. הרמב״ם כותב על הלאו הזה, והלאווים דומים שהוא מונה גם שם בפרק ג', הוא כותב עליהם שהם לאווים ייחודיים בספר המצוות בכלל השמיני. הכלל השמיני, הרמב"ם מדבר על ההבדל בין שלילה לאזהרה. זאת אומרת, לא תמיד שהתורה אומרת לא על משהו, היא מתכוונת שזה לאו של אזהרה. לאו יכול להיות בלשון של לא תעשה מלאכה, לא תרצח וכדומה, אבל למשל, אם אומרים לא עשה פלוני כך וכך, זה לא לאו, זה ביטוי של שלילה בשפה העברית. זה אומר שהדבר הזה לא נעשה או לא קרה. זה ציון עובדה מסוימת. ולכן למשל אומר רמב"ם, דוגמה אחת שהוא נותן, שכתוב על המה העברייה לא תצא כצאת העבדים, זה לא לאו שאומר אסור שהיא תצא כך, אלא זה אומר הדין הזה של יציאת עבדים כנעניים, למשל בשן ועין, לא חל בעמה העברייה. אז אין פה לאו. וצריך להבין בכל מקום מתוך ההקשר של הפסוקים, איפה התורה אוסרת משהו שהיא אומרת לו, ואיפה התורה רק שוללת דבר מסוים, ולא מונים את זה בספר המצוות, בתור לב. דבר אחד, בסיום אותו כלל, הוא אומר, יש עוד דבר אחד שאני צריך להסביר לך, וזה שכשהתורה אומרת לנו להתוודות ולנקות את עצמנו מדברים מסוימים, ממעשים מסוימים, אז זה אומר שהמעשים האלה הם אסורים והם לאווים, כמו בוידוי מעשרות, לא אכלתי ועוני ממנו ולא ביארתי ממנו בטמא ולא נתתי ממנו למת, בעצם הלשון היא לשון שלילה, אני לא, אין פה לשון איסור, אני אומר שלא עשיתי כך וכך ולא עשיתי כך וכך, אבל כיוון שזה נאמר בהקשר שאני מתוודא שלא עשיתי כך וכך, משמע שהדבר הזה הוא אסור, הוא נאסר בלאו. ולכן הרמב"ם מונה את שלושת הדברים האלה שנוגעים למעשר שני, כלאווים שהוא מדבר עליהם כאן בפרק שלישי.
הרמב"ן במקום, בהשגה שלו על הכלל השמיני, הוא חלק על הרמב"ם בעניין הזה, והוא כותב ששלילה כזאת יכולה להגיד לנו מכלל שהדבר אסור, אבל היא לא אומרת שיש פה לב מפורש. יכול להיות שזה כמו לב הבא מכלל עשה, יש לך עשה להתוודות, אז מהכלל, מהעשה הזה אתה לומד שיש לב על הדברים האלה, אבל אין בזה לב שלוקים עליו, ולא לב שמונים אותו. והראיה של הרמב"ן למה שהוא אומר, זה הגמרא ביבמות. הגמרא ביבמות מביאה דין, שני דינים שבהם יש הבדל בין מעשר שני וביקורים לבין תרומה. אחד זה, באסור לבאר מהם בתרומה, שאנחנו יודעים שתרומה מותר לבאר ממנה בתרומה, ותרומה טמאה מבארים אותה, נהנים ממנה בביור, ואוכלן בתרומת עצמן לוקה. זאת אומרת שאם אני אוכל את המעשר שני בתרומת עצמן, שהמעשר השני טמא, ואני עצמי טהור, אז אני לוקה על זה, בניגוד לתרומה שברגע שהיא נטמאה, היא נתחללה מקדושתה ולא לוקים עליה. אומרת הגמרא מנהלן, דתניא רבי שמעון אומר, לא ביארתי ממנו בטמא, בין שאני טמא והוא טהור, בין שאני טהור והוא טמא. שואלת הגמרא והברייתא, ואחד מוזהר על אכילתו איני יודע. עונה הברייתא, טומאת הגוף בהדי אכתיב בי, נפש אשר תיגבו וטמא עד הערב, ולא אוכל מן הקודשים כי הוא רחץ בשרו במים. אז זה לגבי אדם טמא, נפש אשר תיגבו נגע בטומאה. אחי כמי בא אלי, טומאת עצמו מניין. תלמוד לומר, טומאת עצמו, זאת אומרת טומאת המעשר שני עצמו, תלמוד לומר לו, תאכל לאכול בשעריך מעשר דגנך, שזה האיסור לאכול מעשר שני מחוץ לירושלים, ולהלן הוא אומר, בשעריך תאכלנו, הטמא והטהור יחדיו כסביבך אייל. ותנא דבר רבי ישמעאל, אפילו טמא וטהור אוכלים על שולחן אחד בקערה אחת, ואינם חוששים. עכשיו, כשטמא וטהור אוכלים בקערה אחת, הטמא מטמא את המאכל, והטהור אז אוכל את המאכל טמא. זה נאמר בחור שנפל בו מום, נאמר שבשעריך תאכלנו טמא והטהור יחדיו. אז כאמר רחמנה, ההוא דאמרי לחתם בשעריך תאכלנו, אותו מצב עליו דיברתי ואמרתי בשעריך תאכלנו, הכה לא תוכל לאכול בשעריך, לא תוכל לאכול כמו שאתה אוכל שם בשעריך, לגבי מעשר שני, לא תוכל לאכול אותו בתומעה, שהמעשר תמה. אומר הרמב"ן, מה אנחנו רואים מכאן? רבי שמעון הביא בתחילת הברייתא, הוא הביא שלא ביארתי ממנו בתמה, הוא אמר, בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה, אבל אז הוא שאל, ואיך המוזר על אכילתו, איני יודע. הרי לפי הרמב"ם, אתה אמרת קודם אחד הוא מוזר, הוא מוזר בפסוק לא ביארתי ממנו בתמה, שהרמב"ם אמר שמהשלילה הזאת אנחנו לומדים, מהבידוי הזה, אנחנו לומדים שיש על הדבר לב. אז מה כתוב כאן, אחד מוזר לחייתו אני יודע, אני רואה שאין בזה לב, אני צריך למצוא לב אחר, לא תוכל לאכול בשעריך שפירשתי אותו, שהכוונה כשהמעשר תמה. אבל מהביטוי הזה לא ביארתי ממנו בתמה, אין לב. והראיה אומר הרמב"ן, שהרי הרמב"ם בעצמו אמר, שעל ביאור, על שריפה של מעשר שני, אין מלכות. ואם באמת לומדים מלא ביארתי ממנו בתמה, הרי זה מה שמפורש בפסוק, מבואר בפסוק, ביאור ולאו דווקא אכילה. אלא מה? ודאי שהאיסור עליו נלמד, המלכות נלמדים מלא תוכל לאכול בשעריך, שהוא לשון אכילה, ולא ממה שהרמב״ם אמר, שזה נלמד מלא ביארתי ממנו בתמה. עכשיו, אז זאת השגת הרמב״ן. בואו נראה מה הרמב״ם אומר בפירוש המשניות. אז בפירוש המשניות במכות, ששם נאמר על מפורטים מלוקים, פרק אלו על מלוקים, שאחד מהם זה מעשר שני והקדש שלא נפדו, אז כתוב, סליחה, אחרי זה על מעשר שני תמה, כתוב, אבל העזרה, הרמב״ם אומר, אבל העזרה על אכילת מעשר שני בתומעה, נכלל באומרו לא ביארתי ממנו בתמה. כן, שזה כשיטתו במשנה תורה. והוא ממשיך, ובא בקבלה, בין שאני טמא והוא טהור, ובין שאני טהור והוא טמא. ואינו חייב מלכות על אכילת מעשר שני בטומאה, עד שיוכלנו בירושלים, שהרי אמר, השם יתעלה בבחור שנפל בו מום, בשעריך תוכננו הטמא והטהור וכו', ואמר כאן לא תוכל לאכול בשעריך. ובא בקבלה שעניינו גם כך, לא תוכל לאכול בירושלים, כבשעריך, כלומר שלא תאכל מעשר בתומה בירושלים, כדרך שאתה אוכל בכור בתומה בשעריך. אז הרמב"ם מביא כאן בהתחלה, שההזהרה היא מהפסוק לא ביארתי ממנו בתמה. אבל אחרי זה הוא מביא שיש לי פה שני דינים שנלמדו, ולשניהם הוא אומר את הביטוי ובא בקבלה.
הדין הראשון שבא בקבלה הוא בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה. זה הדין הראשון שראינו שמבדיל מעשר שני מתרומה, שבתרומה, כשהתרומה טמאה, אז לא לוקים על זה. זה דין שהרמב"ם אומר, בא בקבלה. ודין שני שבא בקבלה, זה אינו חייב מלכות על אכילת מעשר שני בתרומה עד שיוכלנו בירושלים. וזה נלמד, שהרי אמר השם בבכור, שלא תוכל לאכול בשעריך, לא תוכל לאכול בשעריך, לא תוכל לאכול בירושלים כבשעריך. זאת אומרת, לא תוכל לאכול בירושלים כבשעריך, שאתה אוכל בתרומה, לא תוכל לאכול כך בירושלים, משמע שדווקא בירושלים זה אסור, ולא במקום אחר. מה אנחנו רואים מכאן? שהרמב״ם בעצם לומד שהביטוי לא ביארתי ממנו בתמה, הפסוק, הוא עליו, ושני הדינים האחרים שלמדו בגמרא, הם נלמדים מעובה בקבלה. יש מי שרצה לפרש, המגילת אסתר רצה לפרש, הרמב״ם מפרש, והיכן מוסר על אכילתו, איני יודע, הכוונה היכן, איפה, באיזה מקום, והוא מפרש שזה בירושלים. אבל זה קצת קשה בביטוי, הביטוי בדרך כלל היכן מוזהר, הכוונה איפה שמענו עזרה, וגם הוא בעצמו אומר שזה לא כל כך מסדר עם המשך הגמרא. יש מי שרצה להגיד שהרמב״ם למד את זה מגמרא בפסחים, הלב שמח רוצה להגיד, בגמרא בפסחים, לא ניכנס כאן לכל הלימוד, הזמן קצר, הגמרא רוצה ללמוד בקל וחומר איסור לאכילת קודשים ממעשר. ומה מעשר הקל אמרה תורה לא ביארתי ממנו בתמה, בשר קודש חמור לא כל שכן, אז משמע שמעשר המקור לאיסור אכילת מעשר בתומה זה מלא ביארתי ממנו בתמה, אומר אלף שמח, יש פה מחלוקת סוגיות, הסוגיה בפסחים אומרת שהמקור הוא לא ביארתי ממנו בתמה, הסוגיה ביבמות אומרת זה לא מקור, וצריך ללמוד את זה מלא תוכל לאכול בישריך, והרמב"ם למד שיש מחלוקת סוגיות, הוא פסק כסוגיה בפסחים. גם זה לא ייתכן, כי הרי הרמב"ם בעצמו בפירוש המשנה מביא את כל הלימוד של הגמרא ביבמות, ולכן משמע שהוא כן מסתמך על הגמרא ביבמות, אבל מבין אותה אחרת. ופה הרב לימד אותנו, במאמר שלו מפי הקבלה ומפי השמועה, שמובא בספר עיונים משנתו של הרמב"ם, שיש הלכות שהרמב"ם לומד, שהן הלכות שנמסרו מפי הקבלה, מדור לדור, הוא מדבר שם על שחלקן הן נמסרו מסיני, וחלקן אחרי סיני, והוא מדבר על הדרכים להבחין ביניהם, ואיך הרמב"ם לימד אותנו להבחין ביניהם, אבל גם בדינים האלה שנמסרו מסיני, אנחנו יכולים לראות לפעמים שיש לימודים בפסוק, אבל הרמב״ם לא סבר שהלימודים האלה הם עיקר המקור. הרמב״ם כידוע אומר בהקדמה למשנה, לא הבאתי את זה כאן, הוא אומר לשון שכאשר תראם בתלמוד נושאים ונותנים, נחלקים מחלקת, מערכת העיון, מביאים ראייה מאלו הפירושים המקובלים ודומיהם, אין זה מפני שהדבר מסופק עצם עד שהביאו ראיות, אלא הם חוקרים אחר ההוראה המצויה בכתוב, לזה הפירוש המקובל. זאת אומרת שיש לנו פירושים מקובלים, והפירושים האלה, הרב כותב שם במאמר, שהם הרבה פעמים פירושים שהם נצרכים, והם מחויבים והכרחיים להגדרות הבסיסיות ביותר של המצווה. ועדיין, התורה כתבה את הלאו או את האיסור במקום מסוים, בדרך כלל במפורש, חוץ ממקומות ספורים, שיש דינים שלמדים בדרשות כאלה, והם גם נמנים כבתרי"ג מצוות, אבל בדרך כלל את המצווה עצמה, התורה כותבת במפורש, ויש לזה משקל, הרב כותב שם יותר גדול, אבל יש הרבה דינים שנלמדים בצורה כזאת, נמסרו, והלימודים שמביאים להם בפסוקים, הם לא תמיד המקור שלהם, אבל הם מגדירים לי את הלאו, הם מגדירים הגדרות מהותיות. ואנחנו נראה שהרב למד כאן, הרמב״ם למד כאן, אנחנו הולכים כאן בדרך של הרב לראות דרך פירוש המשנה, איך הרמב״ם מפרש את המקור שלפניו בחזל, אנחנו נעזרים בזה. ובעצם אפשר להגיד שהרמב״ם למד כאן שלושה דברים, שלוש הלכות שאולי הן באות בקבלה, שמסבירות שלוש הלכות שהוא כותב בהלכה שפתחנו בה. הדבר הראשון, אז קודם כל אנחנו אומרים, הרמב״ם לומד, שמה שכתוב פה בהתחלה, לא ביארתי ממנו בתמה, הוא עליו, זה ברור שהוא עליו. אבל אחרי זה הגמרא אומרת, יש לי פה שני דינים שאני צריך ללמוד, שנאמרו לי קודם. אחד שאסור לבאר מהם בתומה, והשני שאוכלם בתומת עצמם לוקה, או את ההבדל הזה. אז אלה הדברים שאני צריך ללמוד מהפסוק, מהפסוקים, אז מאיפה אני יודע את זה? אז יש לי תלב קודם כל שהוא לא ביארתי ממנו בתמה. אבל עכשיו,
הגמרא אומרת, דין נוסף, בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה, שזה בעצם בא ואומר, מה היקף הלב המפורש בתורה, לא ביארתי ממנו בתמה, שכמו שהרמב״ם אמר, שכשהוא נאמר בוידוי, למרות שהוא נאמר בלשון שלילה, אנחנו לומדים ממנו ציווי, ואז אנחנו לומדים ממנו עזרה. אז בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה, זה הלכה מקובלת, כמו שהרמב״ם כתב בפירוש המשנה, ובא בקבלה בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה, זאת הלכה מקובלת, שנאמרה כאן בעצם, ואוכלם בתומת עצמם לוקה, ואותה אני צריך ללמוד מאיפה אני יודע שהיא נכונה. אז על זה, הגמרא מביאה את שני הלימודים, שהם כמובן לא מפשט הפסוק, חוץ מנפש אשר תיגבו ותמה עד הערב, בסדר, זה לא ההלכה שהמבוקשת, זה שאני תמה, את זה אני יודע, זה נכון גם בתרומה, זה נכון בכל הקודשים. אבל כשמעשר תמה ואני טהור, שבתרומה אנחנו יודעים שבמצב הזה הוא לא לוקה, ועל זה אומרת הגמרא, זה הבדל בין מעשר שני תרומה, על זה הכי קמי בא אליי, זה בעצם מה שהייתי צריך ללמוד כאן, תומת עצמו מניין, וזה נלמד מלא תוכל לאכול בשריך, מעשר דגנך וכולי, כמו שהרמב״ם כותב כאן, שגם זה בא בקבלה, שזה עניינו, שנאסרה בירושלים אכילת מעשר שני בתומה. עכשיו, יחד עם זה, אנחנו לומדים מכאן עוד דבר, כמו שהרמב״ם מחלק כאן, שהאיסור הזה נאמר דווקא בירושלים, זה עוד דין מקובל, שהרמב״ם כותב עליו בא בקבלה, שהאיסור הזה נאמר אך ורק בירושלים, ולא מחוץ לירושלים, כי אנחנו, הרי הלימוד הזה אמר, ההוא דאמרי לחתם בשעריך תאכלנו, הכה לא תאכול, איפה זה הכה? בשעריך, והרמב״ם מדגיש את זה, שזה בעצם הלימוד שנלמד משם, שאינו חייב מלכות על אכילת מעשר שני בתומת שאוכלנו בירושלים, בדיוק מהלימוד הזה, כי הדרך של הדרשה מספרת לנו שהלימוד על איסור האכילה בתומת עצמן של תומת עצמו של מעשר שני, הוא איסור שמתייחס לאכילה בשעריך בירושלים. ולכן זאת עוד הלכה שבאה בקבלה ונלמדה משם. עכשיו, יש כאן עוד דבר נוסף שמבדיל, כמו שאמרנו, את המעשר שני מתרומה, זה הרישה של המשפט, ואסור לבאר מהן בתרומה. שבאסור לבאר מהן בתרומה, בניגוד לתרומה שכשהיא נתמת, אסור לאכול אותה, אבל מותר לבאר, אז כאן במעשר שני אסור לבאר מהן בתרומה. אבל המשפט הזה גם מבחין בין הביאור לאכילה. כי המשפט הזה אומר, אסור לבאר מהן בתרומה, זה אסור, ואוכלן בתרומת עצמן לוקה. אז אנחנו רואים שיש לנו הבדל בין הביאור ובין האכילה, ואולי גם זה נכלל במה שכתוב, והכן מוזר על אכילתו, איני יודע. איפה אנחנו יודעים שעליו שכתוב בלשון התורה, ולא ביארתי ממנו בתמה, מתייחס דווקא לאכילה ולא לביאור, או לפחות שיש לנו איזה דין שאומר שעל הביאור לא לוקים, שהוא רק אסור ולא לוקים עליו. זה גם חלק מהלימוד שאומר לא תוכל לאכול בשעריך, שזאת גם הלכה מקובלת שאומרת לנו שהעליו לוקים עליו אך ורק על אכילתו ולא על ביאור. אז אלה שלוש הלכות שהרמב״ם לומד כאן, ובזה אנחנו יכולים ליישב את הקושיות גם של הרמב״ן, וגם נניח שאור שמח אמר שהתוספות מאירים על זה שיש מחלוקת סוגיות בין יבמות לפסחים, אז הרמב״ם למד שאין פה מחלוקת סוגיות, בפסחים נאמר באמת שעליו הוא מילות ביארתי ממנו בתמה. ביבמות יש עוד הלכות מקובלות שנוספו על כך, שהגמרא מביאה כלימודים שמגדירים את ההיקף והתחולה של עליו שלא ביארתי ממנו בתמה. ועכשיו נחזור ללשון הרמב״ם ונראה, האוכל מעשר שני בתומה לוקה שנאמר ולא ביארתי ממנו בתמה. זה מה שאומרת הגמרא ויבמות בהתחלה, מנהלן דתניה, לא ביארתי ממנו בתמה. זה, על זה כל הלימודים נאמרו. זה עדיין לא, הרמב״ם לא למד כאן את הסוגיה, כמו הרמב״ן שאומר, ואחד מוזר על אכילתו שואל על עצם עליו. עליו הוא מלא ביארתי ממנו בתמה, ואחד מוזר על אכילתו מדבר על עניינים אחרים. על הלכות אחרות. וכאן הרמב״ם כותב את ההלכות האלה, בין שהמעשר תמה והאוכל טהור, בין שהמעשר טהור והאוכל תמה. בשני המקרים האלה, אנחנו יודעים שעליו הזה חל, זה למדנו בפירוש המשניות הוא אמר, מלימוד שבא בקבלה על העניין הזה. והדבר השני, והוא שיוכלנו בירושלים קודם שייפדה,
וכאן הרמב״ם גם מסביר לנו למה הדין הזה מוגבל לירושלים, והוא נותן גם טעם על זה. שאינו לוקה על אכילתו בתומה, אלא במקום אכילתו, אבל אם אכלו בתומה חוץ לירושלים, מכין אותו מכת מרדות. אז הרמב״ם אומר שהדין הזה של איסור אכילת מעשר שני, כיוון שהוא נאמר על אכילה, אז לא לוקים עליו אלא במקום אכילתו. ואיפה מקום אכילתו? זה רק ירושלים. עכשיו, מה שמעניין לראות, יש כאן הלכה, גם פה אנחנו, בעצם אנחנו בעקבותיו של הרב, ואני דרך אגב, בהזדמנות הזאת כאן, רוצה להודות לרב אלי רייף, שלא יודע אם הוא כבר עלה על השיחה, על הפגישה, אבל אנחנו מתייעצים איתו מדי פעם גם על דרכו של הרב, כמי שהיה באמת נאמן ביתו, בוודאי בענייני יד פשוטה. וכאן מצאנו שהרמב״ם מגביל את האיסור לירושלים גם בלב הבא של ענינות, לא אכלתי בעוני ממנו, שגם לא אכלתי בעוני ממנו לוקים עליו רק בירושלים ולא מחוץ לירושלים, וגם שם הוא כותב לשון כזאת שאינו לוקה עליו אלא במקום אכילתו. ומצאנו שבמדרש תנאים לספר דברים, הגרסה שם של הלימוד של רבי שמעון, אותו רבי שמעון שלומד כאן, לא ביארתי ממנו בתמה, ואומר שזה בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה, אותו לימוד, סליחה, הלימוד זה של היכן מוזהר, איני יודע וכולי, זה מופיע שם על הפסוק לא אכלתי בעוני ממנו, זה לא מופיע על הפסוק לא ביארתי ממנו בתמה, אלא לא אכלתי בעוני ממנו. עכשיו, כידוע, מי שמכיר, מדרש תנאים לספר דברים, לפעמים, הוא מדרש קצת יותר מאוחר, הרב לימד לפעמים הוא יכול להכיל דברים שלקוחים מהרמב״ם, אבל מצאנו איזה סיוע גם בספרי, ומתוך זה אנחנו הסתבר, ושוב עברנו את זה את הביקורת של הרב אלי, הסתבר שבאמת זה משהו שאולי אפשר לסמוך עליו, וגם מצאנו כאן את הרלב"ג, שהרלב"ג על הפסוק אומר, לא אכלתי בעוני ממנו, שזה שב אל מעשר שני שאוכלים בשמחה, וראוי שיתבר כי אינו מדבר כי אם במקום שאין בו אשם אחר, זולת אכילתו בעונן. זאת אומרת, הרלב"ג מאיר כאן על העניין, שהאיסור על אופן האכילה, ויש לנו פה כמה איסורים על אופן האכילה, לא לאכול בתומה, לא לאכול בעניינות, האיסורים האלה על אופן האכילה נאמרו אך ורק במקום שבו מותרת האכילה. שבו אכילת מעשר שני מותרת, כיוון שהאיסורים האלה נאמרו על אכילה דווקא, אז הם נאמרים במקום שהאכילה מותרת. על אכילה מחוץ לירושלים של מעשר שני, לוקים בלי קשר, לוקים בגלל שאתה אוכל מחוץ לירושלים. אבל אחרי כשאתה בתוך ירושלים ואתה יכול לאכול, אז נאמרו איסורים שונים על אופן האכילה. ובזה מתיישב גם ההלכה הבאה, שעל זה הרמב״ם לא כתב שלוקה אפילו להדליק בו את הנר אחר שנתמאסו עד שיפדה, כי כמו שראינו, האיסור נאמר גם רק על אכילתו, על המשפט הזה אסור לבאר מהם בתומה, ואוכלם בתומת עצמם לוקה. אז אם נסכם, כמו שאמרנו, בכל הלכה שאנחנו עוסקים בה, אנחנו באמת ערים מאוד ללכת בדרכו של הרב. שוב, כמובן, אין לדיין אלא מה שאינה ורואות, ובכל סוגיה אנחנו מפרשים כפי מה שנראה לנו שמכוון אל האמת, אבל, ולצערנו, אין לנו את הרב לשאול, אבל אנחנו כמובן, כמו העקרונות, לפי העקרונות שדיברתי עליהם, שפתחתי בהם, דיברתי עליהם בהתחלה, זה דבר שהוא בראש מעיינינו בכל פירוש לכל הלכה. בהלכה הזאת, יש לנו דוגמה מובהקת לממש ציטוט, אנחנו מצטטים מהספר עיונים ממשתו של הרמב״ם, מהמאמר הזה של מפי הקבלה ומפי השמועה, על הדרך להבנת ההלכות האלה שנאמרו מפי הקבלה, שהרמב״ם עצמו מציין לנו כאן בפירוש המשניות, ודרך זה מסייע לנו להבין את הסוגיה ביבמות ולתרץ בה את הקושיות שיקשו על הרמב״ם. אז באמת נשאר כוח לעמותה, לרב שמשוני שגם מלווה אותנו כאן ועובר על דברים ומאיר לנו הערות חשובות, לרב אלי שמאיר הערות חשובות, אנחנו כמובן נשמח לכל מי שרוצה, זה ודאי אנחנו צריכים, אם הרב היה נותן לתלמידים לעיין בטיוטות שלו,
אז ודאי שכל מי שרוצה ויכול ומוכן להקדיש את הזמן לעבור על הדברים ולתת לנו הערות, אנחנו נשמח. ובאמת יהיה רצון שנזכה לעשות נחת רוח לרב בפירוש הזה וללכת בדרך הנכונה. אז תודה רבה. כל טוב. תודה רבה לרב שלומי, ובהצלחה רבה. הייתה לנו הרבה מאוד התלבטות אם באמת אנחנו יכולים להמשיך את הפרויקט הזה של יד פשוטה, אבל הרב תמיד לימד אותנו שהוא ראה ביד פשוטה דרך מסוימת, הוא לא ראה שזה תלוי דווקא בו, ברור שזה בלי הרב זה הכל נראה אחרת, אבל בהחלט הדרך שהוא התווה היא דרך מאוד משמעותית. עכשיו אני רוצה לבקש מהרב אלי, הרב אלי ואני היינו הראשונים שעבדנו עם הרב כמדומני ביד פשוטה, הראשונים שעבדו תחת ידיו, אני נטשתי לדברים אחרים והרב אלי המשיך, ועדיף שזה היה ככה ולא הפוך, לטובת יד פשוטה, ואני רוצה לבקש מהרב אלי שידבר ככה על הנושא הבא שלנו, וזה על ליקוט התשובות של לקראת שיח נחום. טוב, אני אתן לרב אלי לדבר, עושה את זה יותר טוב ממני, בכבוד. הרב אלי, לא שומעים אותך. ועד שלא שומעים אותך, אני אתקן את הרב הבר שהיו ראשונים לפניכם, אבל זה בסדר. אני מדבר על הסשן שהתחלנו להוציא ספרים, וזה בקצב. בסדר. חדשות. אני רואה שהרב אלי יזדקן, הוא כבר צריך את הילדים שיעזרו לו במחשב. יש פה כאלה שעוד מעט הנכדים יעזרו להם כבר, במשוני. נכון, נכון, נכון. עד שהרב אלי... עכשיו שומעים? כן. כן? כן, כן. טוב, ברוך מזה, איך אומרים... טוב מאוד שיש לי ממי ללמוד, מכל מלמדיי השכלתי ומילדיי עוד יותר. אז זכות הראשונים, האמת, לפחות הרב הבר הוא זה שהכניס אותי, הוא היה הראשון שהרב פנה אליו, הוא צירף אותי, ואני גם, שבעזרת השם, אנחנו אומרים בברכה והצלחה לרב שלומי ולזק שעובדים על הדברים, ואני בהחלט יודע, הרב ביקש מפורש שגם אחרי פטירתו, ימשיכו לכתוב את החיבור. הוא ממש אמר את זה במפורש, שהוא ישמח שהדבר הזה... סליחה, הרב אלי שאני מתפרץ, אנחנו חייבים להזכיר גם את הרב ינון חן, ואת אושיה שעובדים על איסורי ביה. אז סליחה. אני אבקש להקדיש את הדברים לתשובות נוספות שאנחנו בעזרת השם מקווים להוציא לאור. אני לא שמתי את התשובות לפניכם על ה... בפנים, מסיבותיי שלי, אני אביא מתוכם דברים, ואני מבקש להצביע על כמה תשובות מעניינות של הרב, שגם יש בהם עקרונות של פסיקה, שיש הרבה מה ללמוד מהם, וגם שרלוונטיות חלקם לדיונים שהיום עומדים על הפרק. אני אפתח בתשובה אחת שבזמנו לא הכנסנו אותה, שהיא תשובה מאוד מעניינת, שהרב נשאל לגבי שאלה, ששאל אותו רב קהילה על שירה, רב מחול, שהיה רב קהילה בחול, על שירה לילדה אחר גיל מצוות לפני גברים בהצגה בבית ספר, שיש חשיבות שהורים בקהילה ישלחו לבית ילדיהם, ולא לבתי ספר אחרים. והרב מתחבט בין הדיון של שירת נשים, לבין האינטרס הציבורי, שההורים לא כולם באותה שפה דתית של הסף הזה והדיון הזה, ויש פה שיקול ציבורי לצרף עוד הורים לתוך הבית ספר. זאת שאלה שהרבה מקרים מעסיקה רבנים על המתח
בין לעתים התחום ההלכתי הפורמלי המצומצם, לבין איזשהו מרחב של מנעד ציבורי, שיש לך אינטרסים נוספים לשתף ציבור שלפעמים הוא לא שותף לסף ההלכתי המסוים שבו אתה נמצא. ובחול הנושאים הללו מאוד רלוונטיים, והרב היה במובן הזה תלתלפיות להרבה רבנים מחול, כיוון שהרב הכיר את החיים ואת המגוון המיוחד של חוץ לארץ, אחרי כן גם כידוע שוט מריה בזק, לקח את הרב כאחד מהחותמים על התשובות, בגלל הנושא של ההיכרות העמוקה עם חיים בחוץ לארץ. והרב כותב לו ככה, תחילה חשבתי לכתוב לך תשובה מפורטת, אבל בגלל תרדותיי הרבות אני רואה שהדבר התעכב, אתה דוחק, לפיכך אכתוב לך בקצרה. אני אומר, רוב התשובות של הרב בסוף היו יחסית בקצרה, הרב תמיד נלץ, אבל הוא אומר ככה, וכאן החידוש. על שאלתך צריך לדון בשלוש רמות. ראשית, יש לדון על המעשה עצמו. קודם כל צריך לבחון את המעשה, האם הדיון הזה של המעשה הוא ממש עניין של איסור, או שיש בו איזשהו מרחב קצת יותר רחב, וכאן הרב מפנה את אותו רב, אומר, ראה מה שכתבתי בלימודי מלחמה, סימן קט"ז בנושא הזה. שנית, יש לדון על הכיוון החינוכי הרצוי בנסיבות הקיימות. היום שאנו נתונים במאבק קשה נגד תרבות המתירנות והנוער חשוף להשפעות הרסניות, ובגלל כך היה מן הרצוי דווקא להחמיר בכל ענייני צמיעות, ועל כך אמרו, קדש עצמך במותר לך. אבל יש גם רמה שלישית, והיא צורכי הציבור בכללותו, שאם לא נצליח חס ושלום למשוך לחינוך יהודי ילדים מסדרות רחבות, הלא בכך אנו מפקירים אותם ויובדו רחמנה לצלן מכלל ישראל. מנקודת מבט זו, צריך לעשות הכל כדי להרחיב את בית הספר היהודי, ולהביא לתוכו כל מי שניתן, גם אם נצטרך לשם כך לוותר על חלק של מטרותינו החינוכיות, בתקווה שתחילה נקרב אותם ואחרי שהתאמו טעמה של תורה, ננסה להעלותה מטעת בדרגות תורה ויראת שמיים. אז הנה הרב בצורה נפלאה, בכלל לא דן כמעט בגוף הנושא, שלב הוא רומז באמירה קצרה לרב, תראה שם מה שכתבתי ותבין, אבל אני רוצה לכוון אותך, אומר לרב, לשני הדברים שעומדים על קו המאזניים. מצד אחד, ההתלבטות, שאולי צריך דווקא להרים את הסף בגלל הנושא של המאמץ הרחב מול תרבות המערב, אבל המתירנית, ומצד שני אבל, השיקול הציבורי שתעמד לפניו, שדווקא במקום הזה צריך לא להחמיר, אלא צריך דווקא לנוע אל המינימום, כדי להשיג את האינטרס הציבורי הרחב. קודם כל, הפירוק הזה הוא פירוק נפלא של הניתוח שהרב הרבה פעמים שהוא בהם התייעץ איתו, היה קודם כל מה שנקרא פורסת העירייה של ההתלבטות, כדי שנראה שיש פה את רבדים שונים שצריכים להתלבט ביניהם. עכשיו היינו מצפים שאחרי שהרב פרס את העירייה, אז הוא יגיד, אז מה צריך לעשות? וכאן מגיעה השורה הנפלאה. ברור שברמה השלישית יכול לשפוט רק מי שנמצא במקום ומכיר את הקהילה ויודע את צרכיה. ואם להערכתך הדבר נצרך כדי לחזק את הספר, אין להחמיר בדבר שניתן להקל בו על פי דין. כלומר, אני בחוץ לא אתערב בשיקולים שלך. בסוף כובד האחריות תהיה עליך, אני מסביר לך מה עליך לשקול, אבל רק אתה שתהיה במקום תוכל להכריע ולהבין את הסיטואציה שבה אתה עומד. והדרך הזאת שהרב היה משיב, זה דרך שהמשיב אותה בהרבה מקרים לרבני קהילות, אני יכול זוכר גם על עצמי, שהוא היה מנתח ביחד, ואז היה אומר, ועכשיו הכדור חוזר אליך, אני זוכר דוגמה שאיזשהו רב ביקש להחתים אותו, והוא אמר לרב הזה, אני מוכן לחתום אם גם אתה תהיה מוכן לחתום. אז אמר לו הרב, לא, אני פניתי לרב הגדול. אומר לו, אני לא אתן לך לברוח מאחריות. אם אתה תחתום, אני אעזור לך. אבל אם אתה לא חותם, אני לא מוכן גם בעצמי לחתום במקומך. אז זאת הכוונה אחת שמופיעה בתשובה. עוד הכוונה לדוגמה, הרב נשאל מישהי שהיא מתפקדת כראש התמחות לקידום נוער בסיכון. והיא שולחת לו שאלה שהיא מדריכה את הסטודנטיות דתיות, והם צריכים להתמודד עם מקרים של מצבים שהסטודנטיות נחשפות לקונפליקטים בתחום האמוני ההלכתי, והיא מיד תציע לרב שלושה מקרים, שלוש דוגמאות, ואומרת לו, אני מבקשת התייחסות ממוקדת לדעתך בשלושת הדוגמאות, והיא אומרת, אני מבקשת להדגיש שאין בתשובה תחליף של התרב ופסק הלכה, אבל אני רוצה שתסלול לנו עקרונות.
אני אתן שתיים מהדוגמאות שהיא נתנה. הדוגמה הראשונה שהיא נתנה, כיצד צריך להתמודד במקרה של טיפול בנערה המתגוררת עם גוי. הדוגמה השנייה, ליווי נערה נמצאת לקראת הפלה. מה התפקיד של היועצת שמה, שמלווה אותה עם לו יצויר שיש כזאת דוגמה. כי הסטודנטיות הן אמורות לעבוד עם נוער בדרכות סיכון, זה תחום ההתמחות שלהם, וזה שתי הדוגמאות שהיא שאלה את הרב. ואז הרב שוב פותח באמירה עקרונית, ואומר לה ככה. ספרות ההלכה עוסקת בעיקר בקביעת האסור והמותר. הנחת יסוד היא, והנה עוד עיקרון שהרב היה מאוד מדריך אותו והולך איתו, שמורה הוראה מתוך אהבת הבריות, צריך לנסות להבין לרוחו של השואל, ולהדריכו באופן שיוכל ליישם למעשה דרישת הדין. זאת אומרת, המורה הוראה לא רק פוסק דין, הוא קודם כל צריך להבין לרוחו של השואל, הרב בכלל לא אוהב להשיב לשאלות בכתב. וכל שאלה שהיה אפשר, הוא היה אומר, תתקשרו. וזה לא היה סתם. כי כשאתה מדבר עם האדם, אתה מבין לרוחו של שואל. כשהדברים כתובים, קשה לך מאוד להבין מי הוא השואל שעומד לפניך. ובתשובות בכתב, הרב נהג תמיד לקצר, אם הוא לא היה יכול לדבר, הוא היה עונה תשובה יותר מינימליסטית. כי אתה לא מכיר מי השואל, ושואלים ידעו ששני שואלים, עם אותה שאלה יבואו אל הרב, יקבלו שתי תשובות שונות. אני היה לי פעם הרב הבר, הוא זוכר את זה, בטח, אנו דרך שם כמה שמקרים שבאנו, והיה אפילו ויכוח שהרב ישים לשני תלמידים שבאו עם אותה שאלה, ואחרי כן באו שניהם ולא יצלו לוצאים מהרב תשובה אחת. הוא שיחק עם שני התלמידים כל הזמן, אני זוכר, הספורת מפאות שבאנו, והיה פעם על מזונות שבאנו, והוא תמרן ותמרן ותמרן. עם הפאות, אני אהיה פה עם הפאות, בסופו של דבר אנחנו באנו אליו עם ציור, ואמר לו איך ראוי מלכתחילה לבן תורה, החלט אותו לפינה שהוא לא יוכל לצאת ממנה כבר, אבל הוא הסתדר. הוא לא אהב, כי הוא באמת הוא תפס ששאלה היא דבר ריאלי, מציאותי, שקשור אל השואל, מתוך אהבת הבריות, אתה צריך להדריך בסוף, שיוכל גם ליישם למעשה את הדין. אם תיתן בסוף תשובה, יש פעמים הדין, אין ניצב לתונה נגד השם, אבל ניתן תשובה שהשואל לא יכול ליישם אותה, אז נא אלו חכמים בתקנתם. ואז הוא אומר, יש הרבה תשובות לעניין בעניין הפלה, אבל לא ידועים לדיונים בכתב על איך לחזק ולעודד את רוחה של המעוברת. הוא אומר, על זה אני לא יכול לענות בתשובה בכתב. הנחת עבודה היא שדברים כאלה דורשים חוכמת חיים ואהבת הבריות ויחס אישי לשואל, ויש שדווקא הכתיבה יכולה להזיק רחמנה לצלן. לפי אני יודעתי צריך לצאת בעיקר להשריש בלב העוסקים את מידת ואהבת לך כמוך. קודם כל זאת הפתיחה שלי. זו פתיחה שכל כולה קריאת כיוון, שהיא לא נענית אל השואל במה שהשואל ביקש. נכון שביקשתם משהו, אבל אני לא חייב קרב לספק את מה שאתם ביקשתם, כי אני לא חושב שזאת הדרך לספק את זה. אני חושב צריך שיחה, צריך תמיכה, לכתוב לכם איזשהו פסק שימצא פה בדברים קרים, החמצנו את העיקר, אז איפה אהבת לך כמוך שלנו? זה מה שמדריך אותי. אחרי כן, הוא מתחיל להשיב תשובה קצרה, ואני אתן רק אמירה על דוגמה, הנושא של נערה לקראת הפלה. אז הוא אומר, ברור שמצבה הנפשי של נערה נמצאת לקראת הפלה הוא קשה מאוד, וצריך לתמוך בה. יש מקרים שצריך להסכים להפלה, כי זו דרך היחידה לטפל בנערה, יש מקרים שעל פי דין יש לעודד את ההפלה, אבל יש מקרים שדווקא לידה יכולה להביא לתיקון רוחה של היולדת, ולכן יש לדון בכל מקרה בנפרד. אין ספק שליווי נערה כזאת בתמיכה כנה ואוהבת, יכול להועיל לנערה לבנות אתכם מחדש. בקיצור, אומר להם, אני לא רוצה להשיב לכם תשובה. אני לא אשיב לכם תשובה אחת. לבחון, להפוך את המקרה הזה לתשובה של שחור ולבן, אנחנו מאבדים את העיקר. וככה הוא עונה פה גם על עוד מקרה, שהוא אומר, אל תכניסו אותי לסד הזה. והתפיסה הזאת של הרב, שלפעמים הוא לא נותן לך את התשובה שאתה מבקש, או את הניסיון היום, היום הכל רוצים שיהיה כתוב, שהכל יהיה ברור, שהכל יהיה שחור ולבן, שהכל יהיה מוגדר. הרב לא הלך עם הכיוון הזה. הוא לא מוכן הכל לשחור ולבן, ולא הכל מוגדר, וצריך לשוחח, וצריך לראות, ונראה איפה זה יתפתח, ולמס את המחורי השאלה, ולאט לאט אנחנו, מה שנקרא, נלך עם רוחו של השואל, עד שנוכל למצוא את הדין שהוא יוכל לחיות. שזה יהיה על פי דין, אבל כל ניואנס יכול לשנות את הדין. אז אלה שתי דוגמאות, איך הרב מפרק ממש
ויורד ל... אני נוהג לומר, ולמדתי את זה מהרב, שמאחורי כל שאלה בעצם הלכתית מסתתר סיפור. ועד שאתה לא מבין את הסיפור, אתה לא יכול להשיב תשובה הלכתית. זה לא שאלה מברכים בורא פרץ, לא בורא פרץ. אם מישהו כבר הגיע אל הרב עם שאלה, כנראה שיש סיפור. וקודם כל צריך לשמוע את הסיפור, כי מהסיפור הוא יכול להיות שהוא יביא לתשובות אחרות לגמרי. על אותה בעיה שלכאורה מתחילה כבעיה פשטנית או פשוטה לגמרי. אז זה דבר אחד שרציתי להציף. הנושא השני הוא, הנושא שעכשיו היה לא מזמן בכותרות, ופה דווקא הרב גם כן נקט עמדה מעניינת מאוד, ואני אביא פה תשובה שלו אחת לכיוון מקל, ותשובה אחת שלו לכיוון מחמיר, בשני עניינים, הם לא אותו דבר, אבל שלא יחשבו שהרב רק מקל, או לא רק המחמיר. תראו, שאלו אותו שאלה אחת, יש פה שתי שאלות. אחת, האם מותר להיכנס לטמפל, רפורמי או קונסרבטיבי? ואם לא, מה קורה? מבקשים לי לבוא לדבר שם או להשלים עניין ביום חול, שאין בנות, שאין שם בנות. זאת אומרת, עכשיו יש תפילה בלי בנות. אבל אני, אומרים לי, תשלים עניין בבית כנסת רפורמי. או מבקשים לי לדבר שם. האם מוכן להיכנס? או שאני לא מדבר איתם, לא עוסק איתם, לא חלום. הרב אומר ככה, אין איסור להיכנס לצורך לטמפל רפורמי או קונסרבטיבי, אבל אין להשתתף בתפילה או טקס דתי אחר אם הם מתנהלים באופן הנוגד את הדין. כלומר, מבחין מאוד בין לגיטימציה לדבר שנוגד את הדין, לבין עצם הדברים שלא קשורים לעניינים שקשורים לפעולות שנוגדות את הדין. אם מבקשים לבוא לדבר שם, ויש אפשרות בכך לקרב אנשים לתורה ולהאיר את עיניהם, באמת, ודאי ראוי לעשות כך. גם ראוי להשלים להם עניין בתנאי שהתפילה היא כדת. כלומר, זה שאדם הוא רפורמי, זה לא פוסל אותו, מבחינת הרב, זה מדהים. אומר, אם הוא עכשיו רוצה לעשות תפילה כדין, אולי הם מאמנים בתפילה? עכשיו, אני חושב שזה מאוד קשור לכך גם, אני מרשה עצמי לומר, להיכרות של הרב עם המנעד המאוד רחב, גם בתוך העולם הרפורמי. אנחנו יודעים שיש שינויים, יש הבדלים שונים, וגם שכולם יש כותרת אחת, יש תתי התייחסויות. ושוב פעם, מה שלעיתים רבנים בארץ פחות מכירים. מי שחי את העולם בחוץ לארץ, אז הוא מכיר הרבה יותר את המפגש, את הקשר עם סוגים שונים, והנה תשובה, והרב חוזר על זה בעוד שאלה שהוא נשאל, בשירות המילואים האחרון שאל אותי חבר, האם להשתתף בחתונתו, במידה ויקיים בטקס של מה שמכונה העדות המתקדמת. כאן אומר השואל, מגיעה התלבטות, מצד אחד הרי הופעה שלי במקום זה מסמלת איזושהי לגיטימציה, לטקס נישואים שונה, מדרך הקשר שלנו חזק, ואין ספק שבזכות קשר זה נשאר לו צור ומקור לעולם של תורה ומצוות. ויתכן כי השתתפות בנעל תחליש קשר זה. אם כי תמיד ניתן לומר שאם החברות כל כך טובה, הוא יבין למצע שני, זה לא תמיד מדויק. השואל ממש משתף בהתחבטות, הרב עונה לו, וזו תשובה, אין להשתתף באופן פעיל בעצם הטקס, אבל אין להימנע מלהיות נוכח בחתונה של חבר טוב, בתנאי שהאוכל המוגש שם קשה. פתאום הוא בא הלך למקום שאולי השואל אפילו לא חשב עליו. הוא אומר לו, די בעיה שלא אוכל קשה, אולי יש בעיה אחר. אבל ההחרמה, הרב לא אומר תחרים את זה. ולא מדבר פה בבין משפחה. אני בחרתי את הנושאים למרות שהם קצת טיעונים, דווקא בגלל שבתקופה האחרונה היו על זה הרבה מאוד דיונים. מצד שני, על דבר אחר, הרב נקט עמדה מאוד מאוד חד משמעית, ושואלים אותו, בן יחיד למשפחה פה מתחתן עם גוי בכנסייה, האם שואלת איך ראוי לה להתייחס אליו, האם לנתק מגע או לשמור דלת פתוחה, וכן האם מותר להיות בחתונתו. אז הרב אומר לה, מבחינה עקרונית, תמיד צריך לשמור דלת פתוחה, אבל לפי אני יודעתי, לא ייתכן שהאם תהיה נוכחת בחתונה עם גויה, בפרט בכנסייה. לאמא, זה או לא מוכן? קשר כן, אבל יש נקודת גבול ברורה. מעניין שהרב ידגיש פה לפי אני יודעתי, כלומר, זה לא סתם, כלומר, הרב פה מה שנקרא, מאוד מדגיש שזה העמדה של הפסק האישי שלו. לפעמים כשהרב מדגיש כזאת הדגשה, אני אומר בסוגריים, כלומר, הוא לא סוגר דלתות. כלומר, יכול להיות שתלך לרב אחר שימצא לה. הוא לא אומר לה אמירה שלמה, הוא אומר לה, אני אומר, לא. והוא חזר על זה בעוד שאלה, עוד יותר חריפה, והוא גם שם הוא אסר את זה. הוא אומר, מישהו שואל אותו, בחור יהודי ניסה לגוי שהתגיירה, ולאישה עדיין קשר חזק עם משפחתה הקודמת, אחותה עומדת להטיב בלדנה בטקס נוצרי, בכנסייה, שואל אותו אם יש איסור מוחלט, האישה טוען שהיא תלך בכל מקרה, דורשת גם בעלה יצטרף, דבר יפגע בשלום בית,
סניף כלשהו להקל, כלומר, השואל ממש לוחץ לחפש כולה, הוא אומר לו, בשעת חג גדול יכולים בחוץ, בחוץ, באופן שלפני הטקס זה ברכות בעלי השמחה, ולאחר הטקס ייפגשו איתם, אבל בעת ההטבלה ממש לא יעמדו בפנים. כלומר, שוב פעם הרב לא מוכן שיכנסו לטקס של אירוע כנסייתי, אומר, הכל לאכול בחוץ, אבל לא להיות שותפים בטקס הדתי. אז הנה, במקום של טקס נוצרי, הרב עמיד עמדה מאוד ברורה בשתי תשובות שונות, במקום של מפגשים דווקא עם רפורמים עם יהודים, הרב נקט מקום יותר גמיש, במסגרת מערכת היחסים. אני יכול לספר שגם לי באופן אישי היו לי איתו שאלות על הנושא הזה, וגם אותן תשובות שאני ראיתי פה בכתב, אני גם קיבלתי ממנו בעל פה לגבי מפגשים עם רפורמים. מפגשים דרך אגב בין דתיים הוא מאוד עודד, אני באופן אישי השתתפתי במפגש עם נוצרים ועם שכים, ושהלכתי לשאול אותו ולאורך זמן, הוא עודד אותי, מה תצטרף, ותהיה במפגש הזה, והוא חשוב, השיח המאוד הבין דתי, אבל ההבדלה בין הטקס הדתי לבין השיח, הוא שתי רמות שונות. זה לגבי הנושא הזה. נושא שלישי, שהרב היה אצלו תמידיו מכירים מאוד מאוד משמעותי, הרב היה מחמיר גדול בהלכות פיקוח נפש. הדוגמה המפורסמת שהתלמידים מכירים, זה הדוגמה של יום כיפור, הרב היה לו התיר למעוברות ומניקות בשופי לשתות לשיעורים, לא כי הוא הקל במעוברת ומניקה, כי היה לו עמדה של החמרה גדולה בדיני פיקוח נפש, וזה לא רק בתחום הזה, אנשים חושבים שרק בזה, אבל לא רק בזה. אני אתן לכם דוגמה ממקום אחר, ששוב פעם זה בא לידי ביטוי. שאלו אותו ממכון פועה לגבי לידת בית או לידה בבית חולים. זה טרנד היום מאוד של חיזוק לידות בית, והוא מיד אומר להם, ראו בספרי שוציח נחום, דנתי בעניין כניסה לסיכון. אולם לפי הנהודתי, אני לא משלתכם שונה, כי ציינתם במכתבכם את מחקרים הטוענים שהסיכון בלידות בית גבוה יותר. ואף כי ציינתם שיש מחקרים הטוענים אחרת, לגבי הריונות רגילים, המוגדרים כהריון בסיכון נמוך, מכל מקום הועיל וידוע שעלולים להיות גם סיכונים בלתי צפויים בכל לידה, ובמקרה כזה התוצאה לא תחס ושלום קשה, אין צריך לומר שלום בסיכון חובה לנסוע, אלא גם בהריון רגיל, החכמה עיניה בראשה, ומן הראוי שתבחר ליד בית חולים. הוא לא יכול לפסוק פה שזה חובה, אבל הוא גם נוקט פה עמדה. ישנם יותר אפשרויות להגיש עזרה מיידית בעת הצורך. וברור שדעה בו בטוחה יותר. אז הנה אותה תפיסה של הרב לגבי חשש סיכון, מיושמת גם במקום הזה, שהוא לגמרי מנחה, והוא מצדד בלידות בבתי חולים ולא בלידות בית, כאפשרות לגשת עזרה גדולות יותר. ודרך אגב, גם לגבי נסיעות בשבת, וכל התשובות שלו, הוא תמיד מתיר לנסוע בשבת לכל בית חולים שרוצים, וכל התשובות, אומר אפשר לנסוע גם זה יותר רחוק, לאיתור מידת הדיולדת, מה שהיא רוצה, ובכל התשובות הוא חוזר, ואני ממליץ לקחת אמבולנס. הוא חוזר על זה קבוע, וגם בעל פה שמעתי את זה הרבה פעמים, ולא בגלל שזו דעה של נסיעה בשבת. ממש לא. הוא אומר, מדוע? כי לפעמים קורה שהלידה היא מהירה מאוד, אם מדובר בנסיעה ארוכה, ייתכן שתלד לפני הגעת בית חולים. והרי הבא לא יודע מה לעשות. אבל אם מזמינים אמבולנס, תמיד יש פה אחד שיודע מה לעשות במקרה כזה. ושוב פעם, אותה עמדה, שאדם צריך, מה שנקרא, להיזהר מסיכונים, מה שנקרא, ולמעט בסיכונים. ולמרות שבשיח נכון מדבר שיש מושג של סיכון סובייקטיבי, בשלט פרנסתו עולה באילן, ושנמצא בכביש הישע, אבל אם יש לך פתרון יותר פשוט, למה אתה לא בוחר בפתרון היותר פשוט, והוא תמיד יציע את הנסיעה הזאת באמבולנס. זה הנושא השני של העיקרון של אף של, אדם צריך מה שנקרא, איך הוא פעם אמר, הוא אמר שכתוב, שומר פתאים השם, אבל בשום מקום לא כתוב שאדם צריך להיות פתי. זה לא מצאנו. הדבר השלישי שגם היה עיקרון שהרב בהרבה תשובות דיבר עליו, יש עוד שתי תשובות שאני אדבר עליהן, ובזה אני אסיים, כבר מאוחר. יש תשובה שבזמנו כשרב ברכיה הוא הרב של תלמון, היום הוא רב המשטרה, ידידי, ובזמנו הוא עמד בראש תוכנית של
הייתה בתיאום המשטרה, שפתחו כמו שיש מכינה לצבא, מכינה להכשרת שוטרים לקראת המשטרה, רצו לגייס יותר שדרות של שוטרים מבוגרי יחידות קרביות ומהציבור הדתי, ובמשך כמה מחזורים הייתה הכשרה של שוטרים, ובעצם התחיל הדיון שכמעט לא מפותח, הנושא של ללחוץ צבא לצבא, הנושא כבר מאוד מפותח, אבל ללחוץ משטרה אין בכלל. ויש הבדל בין השניים, כי בצבא כבר נסללה איזושהי דרך, והמושגים של פיקוח נפש מאוד ברורים, בעולם של המשטרה הנושא הזה הרבה יותר עמום, ואין עליו פסיקה בכלל, וגם ההגדרות בגלל שהן אזרחיות הן יותר מורכבות. ובזמנו שהרב ברכיהו נכנס לזה, הוא התחיל לדבר עם הרב ולנסות לייצר איזושהי תשתית, באמת הוא גם היום כרב משטרה, הוא מנסה לסלול דרך בבחינת מה שהרב גורן עשה בצבא, הוא מנסה להציב במשטרה היסודות, ואז עלה הנושא הזה של כמה שאלות לגבי המשטרה, ואחת השאלות שהייתה, זה הייתה הנושא של חזרה של שוטרים בסוף משמרת לביתם. שוטר עושה חצי כמו אחיות ורופאים חצאי משמרות, ורופאים נגיד יש הרבה מאוד פוסקים שמחמירים בזה, לגבי חזרה, לגבי אחיות, אז יש להם על ידי רכב, על ידי נהג נוכרי, אצל ג'ות רופאים זה יותר, אין בדרך כלל להסעות, וכאן זה היה הנושא של המשטרה, והולך לשאול כמה וכמה רבנים, מה עמדתם, וכמה וכמה רבנים מאוד נקטו עמדה יחסית מחמירה, ואילו הרב הביא לו ציטוטים מרסג, מכל מיני מקומות שלא סערו מבותינו, אבל אז הוא אומר את הכלל, ואז אמר לו כלל, והוא שאל אותו גם לגבי הנושא, גם נושא שעלה זה נושא של יציאת שוטרים בשבת, גם חזרתם, ונושא נוסף שעלה זה נושא של יציאת שוטרים לאירועים של הפרות סדר שלא מגיעים, נגיד המקרה הכי מצוי היה זה ששכנים מתקשרים בליל שבת שנוער מרעיש. האם מותר, אין פיקוח נפש, קוראים למשטרה שיגידו לנוער ללכת הביתה. מה היתר של שוטר לנסוע בשבת מהתחנה בשביל, אומרים לו, יש שכנים מרעישים למטה, מה פתאום שהוא ייסע לכאורה? והרב שם העמיד את הכלל היסודי, שאותם, מי שמכיר את תפיסתו של הרב זה נראה לו כמעט מובן מאליו, אבל אני אומר לכם, הלכנו אז לכמה רבנים, גם בציבור שלנו, זה לגמרי לא היה פשוט, והוא אומר לו ככה, אין צורך כלל לעמוד את החשש לפיקוח נפש, שהרי התורה העידה על כך שרק במקום שיש שוטרים משוטטים בפועל, ניתן לשמור על שלום הציבור. ולדאבון לב, הוא מביא שם מצטוט עד מורה נבוכים, שזקני אותה עדה מעידים על השם שלא התרשלו בתיקון הדרכים ושמירתם. כשזקני אותה עיר אומרים שעדינו לא שפכו, אז הרם אומר שעל מה אמורים שלא נתרשלו בתיקון הדרכים ושמירתם. מכאן רואים שיש אחריות לשמור את הדרכים. והרם שם ממשיך, ולא ליווי כל אורח, כפי שבא בפירוש, אף פי שזה נהרג לו בגלל הזנחתנו התיקונים הכלליים. כלומר, שהאום שנהרג, זה לא אומר כי אנחנו הזנחנו את השמירה הציבורית. אם מורה נבורכים הוא מביא את הראיה לך. ואז הוא אומר, שהרי התורה העידה שרק במקום שיש שוטרים משוטטים בפועל, ניתן לשמור על שלום הציבור. לדאבון לב, הרצח בכבישים הם מתורכים, פעולות איבה יוכיח. לא זו אף זו, שאף מקומות תאורים שעלולים להתפתח קטטות, מעשי אלימות וכיוצא באלו, אף הם בכלל פיקוח נפש, כפי שכבר הוכח במציאות. ואז הוא אומר, אין לדון רק לפי כל מקרה ומקרה בפני עצמו, אלא יש לבחון את הדברים בראייה כוללת. שהרי אם לא יגיעו שוטרים למקרה מסוג זה, אזי בזדמנות אחרת דומה עלולה להתפתח סכנת נפש. הוא אומר, אנחנו לא דנים עכשיו על השכן שמזמין את השוטרים להפרעה. בסופו של דבר, אם לא תגיע המשטרה למקרים של בעיות ציבוריות, או קטטות, או רעש, התוצאה תהיה קטטה. אם תהיה קטטה, התוצאה בסוף תהיה שיהיה סיכון. אז מבחינתנו עכשיו אנחנו מכללים את כל הסיטואציה, והמשטרה היא הכרחית, מרגע זה שהמשטרה היא הכרחית, זה הגדר של פיקוח נפש. זה לא הגדר המקומי הספציפי. על בסיס זה הוא פרס והתיר, ואחרי כן גם את החזרה של שוטרים לביתם, הוא התיר על בסיס היסוד של התירו סופה משום תחילתם. שאם לא יוכלו לחזור, לא יבואו גם מתחילתם. זאת אומרת, היסוד הזה זה יסוד שאיתו אפשר להתיר את כל החזרות.
ואחרי כל זה, ביצירתיות של הרב, הוא מוסיף אז עוד הערה. ואז הערה מאוד מעניינת. הוא אומר לו ככה, מצד שני, צריך להביא בחשבון לפעמים, שאם השוטר ירגיש שהוא כל הזמן מחלל שבת, אולי זה עצמו יגרום לשוטר רתיעה מלשרת. הוא לא ירצה להגיד מה אני צריך לשרת במקום, שבסוף אני, בכל מקום אין לי, אני מחלל שבת. גם אם יש לי יותר לזה. ומהשיקול הזה יש לנו אינטרס לצמצם את האפשרות ששוטרים יחללו שבת. אז מה נעשה? אז רב חשב מאוד קדימה, והוא אומר ככה, ברכב המונה בבנזין, התנאה מדליקה אש, ויש עברה, אולם שונה הוא הרכב החשמלי שאין בו שום דלק. ולכן הוא אומר, אני מציע להתחיל לעבוד עם המשטרה, שתרכוש רכבים חשמליים. את זה הוא כתב לפני טסלה. וכך הוא מציע לברכיהו, תעבור, תתחיל, לא, הוא לא אחראי על הרכש, אבל תראו איך הרב חשב. הוא חשב עשור קדימה. בואו נעבור, אז יש התפתחות של רכבי חשמל, אז הרווחנו משהו. לא רק כי זה פותר את החילול שבת, כי זה גם לא יפגע בשוטר, שוטר לא ירגיש שהוא מחלל שבת. וכנ"ל הוא שואל אותו שם על כל מיני דינים בדיני כתב, אז הוא אומר לו, תבקש מהמשטרה שתרכוש טבלטים לכל השוטרים. כדי שבמקום שהם יצטרכו לכתוב ביד, הם רק יכתבו כל הזמן בטאבלטים. אז עברנו עוד פעם, לפי הרב כתיבה בטאבלט היא הרבה יותר קלה. אז הוא אומר לו, צריך לבקש מהמשטרה שתרגוש לכל השוטרים טאבלטים כאלה שהם יכתבו בהם את כל הדוחות, והכל יהיה רק בכתיבה חשמלית, למה צריך שיכתבו בכלל ביד? זאת אומרת, הרב גם חשב מה שנקרא מאוד מאוד מעשית, וגם חשב מאוד מאוד קדימה. אני זוכר תשובה אחת, שהוא אמר לי את השורה הזאת, אני כותב, לא לדור הזה, זה ייכתב כשבדור הבא ילמידו את הספר הזה. ממש אמר לי. כי בדור הבא יהיה איזשהו רב שייכנס לאיזושהי שאלה, וכשהוא יחפש מקורות, אם הוא יהיה חכם, הוא ידע למצוא את השורה הזאת. אחרי מותים, הוא אמר לי, זה יהיה, דור אחר זה יהיה. אז זאת גם תשובה נפלאה של הרב. בכל שנראות, הרב היה מאוד יצירתי, וחשב קדימה, מה שנקרא, לא רק על עצמו, אלא ניסה לראות את השואלים שלפניו, להבין את הקשיים שלהם, והציע פתרונות מאוד מאוד יצירתיים. ושוב, הוא שולח את כל הדברים, אומר לו, ואתה צריך להתנהל עם הדברים האלה. אחיות שלך, אני זוכר שבסוף ימיו שבאנו אל הרב, זה אני אסיים, שהרב כבר באמת היה, מה אמר הרב? הרב? אז הוא אמר, עכשיו זה על הכתפיים שלכם. וגם כשבאנו אמרנו, והרב מה אומר? הוא אומר, זהו, אני יותר לא פוסק. הרב ידע גם איפה הוא כבר לא יכול לפסוק. כלומר, הוא חריז מנקודת זמן מסוימת, אני לא יכול לפסוק, אני מפסיק לפסוק, ממש, ונפצרנו בו, אבל הרב אמר, זהו, אני מרגיש שזה כבר לא בכוחותיי. עכשיו זה בכתפיים שלכם. אז הלוואי, איך אומרים, אנחנו בשיפולי גלימתו של הרב, אבל ללמוד איך הרב חושב, שזה מה שאנחנו מנסים לנחול לעצמנו, ומתוך זה לזכות לסייעתא דשמיא, שנזכה לכוון לדרכה של תורה. יהיו דברים לעילוי נשמתו. יישר כוח, תודה רבה לרב אלי. אני אשתף אתכם בסוף באיזה משהו ממש ששימח וריגש אותי היום. אחרי האירוע בישיבה, ניגש אליי עכשיו בישיבה, גם מהבוקר, השיעור, חלק בעיקר של תלמידי הרב, אז השיעורי עיון היו בדבריו של הרב, וזה היה באמת נושאים שגם פתחו צוהר מאוד משמעותי לדרכו של הרב. ניגש אליי אחרי האירוע בישיבה, ניגש אליי אחד הבחורים, אחד מהתלמידים שלי, כולו מרוגש, ואומר לי שממש... זה בדיוק הדמות שהוא חיפש, הוא קודם שמע את כל הדברים שנאמרו כל היום, וממש כל כך, זה מה שהוא כל הזמן חיפש, אמר לי, בפולין לא בכיתי ככה, וממש הוא כולו היה מרוגש מהדברים שהוא שמע. והדבר הזה, חוץ מזה שזה מאוד, מאוד ריגש אותי באופן טבעי, באמת הייתי ברב כאב, אבל גם זה מאוד מאוד שמח אותי, כי אני חושב שאחד מהאתגרים הגדולים שעומדים בפנינו, זה היכולת להצליח להעביר לחבר'ה הצעירים ולאנשים שלא הכירו את הרב, את הרב, גם את הגודל הרוחני וגם את התוכן, לא רק הגודל של האדם, גם את התכנים המשמעותיים, כמו שהשיג בצורה נפלאה הרב אלי. וזה באמת, אני רואה, חושב שאחד האתגרים הגדולים שעומדים בפנינו, זה היכולת להעביר את הרב הלאה.
להמשיך את הרב, לא רק להעביר את הרב הלאה, זה לא רק להעביר מה הוא היה, אלא כאמור, גם להמשיך את הדרך, גם ביצירה, גם בפסיקה, גם בהנהגה, ובעזרת השם אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוחות לדברים האלה, ושנהיה ראויים למשימה הגדולה הזו. אם מותר גם לומר תודה, אז קודם כל תודה רבה לרב הבר, שעשה הרבה מאוד עבודה בשביל היום הזה. כמובן יישר כוח לרב שלומי ולרב ליאור ולרב אלי על הערב, על החלק השני של הערב, גם כמובן לכל מי שדיבר אחרי צהריים. ואני רוצה רק להוסיף עוד תודה אחת חשובה, זה למשפחת הרב, שגם כן תומכת בנו, שותפה לרצון שלנו להמשיך לעסוק בתורת הרב, גם בספרות ההלכה, מה שהרב אלי התייחס, וגם ביד פשוטה, מה שהרב שלומי התייחס, שזה באמת מפעלים לטווח ארוך, ואני מקווה שנעשה ונצליח, אבל באמת מגיעה תודה גדולה לעידוד שאנחנו מקבלים גם ממשפחת הרב. תודה רבה לכולם. לילה טוב. תרשה לעצמי, לפני שסוגרים, עוד דבר אחד, אני לא יודע אם אמרו פה או לא אמרו פה, אבל אני אדם מתנצל שאני קצת פרקטי. אני אומר בשם העמותה, העמותה עוסקת במפעלים, וצריך הרב לימד אותי שמותר גם לדבר על הקמח. ואני אומר במפורש לציבור, מי שרוצה להיות שותף ולתרום, אני מרשה עצמי לומר את זה, לא יודע אם אמרו, אז אני אומר את זה, התרומות כולם הולכות בעצם למפעלים הללו, להוצאת הספרים של הרב, או להמשיך בדרכו של הרב, ויש עוד כתבים של הרב, ואני אומר חד משמעי, צריכים את התרומות שלכם, גם נר קטן, הוא מצטרף, כל דבר קטן, מצטרף, והרב לימד אותנו גם לא להתבייש, אני זוכר שפעם היה לי איזשהו משהו על כסף, אז הוא אמר לי, מה יש? גם על כסף צריך לדעת ללמוד לדבר. אז אם אף אחד לא דיבר, אז אני אומר, הציבור נקרא להיות שותף לתרום גם לעמותה, איש כפי כוחו ומעל הלא ויכולתו. תודה רבה, יישר כוח, לילה טוב. כל טוב. תודה רבה, יישר כוח, לילה טוב. יישר כוח, לילה טוב. תודה רבה.